يجي بوزيتيف مش عارف ايه بوزيتيف هي اخر سنه بعد يخلص شغل ما ليش ابن شلو هي كده سؤال بكل جوف له سؤال ממש כל הגופים מלא מלא זמן, מלא פעמים, מלא מלא פרחה, לא סתם פרחה, מלא כל הרופאים, הרופא הוא התייאש. אי אפשר, רופא הוא התייאש, לא פרחה, פרחה טוטלית, כמו תורה כזאת. קיצור הרופאים אמרו, אין משהו, אין משהו, לא, סיפור שלו. הוא קרא שמלך מברסלב אומר שלקום להביא את שבע שבעים בשמורת בית בספר, את כל הרפואות. הוא אומר להגיד שבע שבעים בשמורת, אמר שעשה את זה. הלך בשמורת, היה קשה לו, אני יודע. נכנס וקרא את כל השירים במשמרת, הוא אומר באותו יום, באותו יום, הבן שלו נהיה עובד. צריך להסביר את זה. הוא אמר לי, קודם במשמרת היה קשה יותר. כל השירים במשמרת זה לא קרה, כן? לא הכי קל לקרוא בשירים במשמרת. זה רק סופר, זה שירים השניים זה קצת קשה, כי פה לא הכי קרוא בשירים במשמרת. שירים במשמרת, זה לא שירים. אבל אם אתה כן קורא במשמרת, אתה אומר, לא חמד שיש כבר, הוא עשה עם מה שהוא עשה את זה. ולמחרת הבן שלי, בלי שום מוקדם עכשיו, תחמור.